סייף קפיטל כשמה כן היא, המילה סייף היא מאוד מאוד משמעותית ברציונל של קרן סייף קפיטל. היא נועדה באמת להיות החלק שהוא הסייף, הוא מה שנקרא ה-capital preservation, המשמעותי בפורטפוליו של המשקיע, החלק בהון שהוא רוצה שיהיה מה שנקרא ברזלים, הוא רוצה שקט לטווח ארוך, אבל עדיין לקיים אפשרות לאיזושהי תשואה אקספוננציאלית עקב זה ש... עקב הייחודיות למעשה של קרן סייף קפיטל, שהיא ההשקעה דרך השותף המנהל, שנותנת יתרונות גם של פיזור ככל שהקרן... ככל שהזמן עובר והקרן גדלה, וגם ש... שמשמעותה מעודת סיכון, תוך כדי העלאת תשואה, כי יש שותפות בדמי הניהול, וככל שהקרן גדלה. החלק של דמי הניהול מעבר לרנטים עולה גם הוא.